אלמוג, מה הסיפור? מה איתך? איך הם מצליחים להביא אותנו לבתי משפט, הרוצחים, הבוגדים, האנסים האלה? לא, אבל אנחנו פה נדבר. טוב, אין לך בושה? בוא תשב. ראית איך רוצחים את ילדי נובה עם מאיר גולן, אה? יא פדופיל מסריח, יא רוצח, יא בוגד. אנחנו לא נצליח ככה לנהל. אתה תובע אנשים? איך קוראים לך? רצחת את העם שלי, אתה חושב אנחנו נסלח לך? איך קוראים לך? יא חתיכת פח אשפה? רצחת את העם שלנו, יא בוגד, יא פדופיל מסריח, יא רוצח. זה מה שאתה, רוצח פדופיל. מזיין את הילדים שלך. זה שראית שחשבתם את ילדי נובה, אנחנו נבוא עליכם. אבירם טל, אני לא איתך. אני עם עצמי, תעשה אבירם טל בתשובת צדק חברתי. יא פדופיל, יא רוצח. יא בוגד. אתם תראו שהעם שלי יקום עליכם, יא רוצחים. שרמוטות. בני זונות. באים לפה לבתי משפט לקחת כסף. שרמוטות אתם. השופטת ששופטת את זה היא שותפה לבגידה. יא קוקסינלים. אני אספר לכם סוד. שואלים אותי, אבירם, למה נכנסת ככה לבית משפט לאחים לנשק ולא במכובד קיללת? אז ככה, קיללתי כדי שישמעו אותי ושישמעו אותי כולם. לי היה חשוב שהשופטת תשמע אותי, אוקיי? והשופטת שמעה אותי. יש לנו שופטת חכמה. בבית משפט שלום יש שופטים חכמים שאומרים די, מספיק. מגיע אחד משום מקום, אתם חושבים שגם השופטים לא שומעים ולא מקשיבים למדיה, מגיע אחד משום מקום וצועק לאחים לנשק בתוך בית משפט שאבירם טל מכבד בתי משפט, כולם יודעים, וצועק להם את האמת בפנים שלהם שהם רוצחים, אנסים, גנבים ושודדים, ומגיע לבחוץ וגם צורח, אבל צורח, אבירם טל צורח. ההבטחה הבינו מיד מזה אבירם טל, ואני כלום ושום דבר, אני איש פשוט. אם אני מקלל אתכם או צורח עליכם, תשמחו, אני בא להעיר אתכם. והשופטת שמעה את זעקותיי, את הלב שלי. היא יודעת, השופטת, טוב מאוד שבתיק הזה יש פה אחים לנשק שרצחו, אנסו, גנבו, שדדו וביזו את עם ישראל בשיתוף פעולה עם יאיר גולן ועוד 250 איש. מישהו רוצה לשמוע על הכללות שהיה בתוך בית משפט, יש את זה בקבוצות שלנו בתשובת צדק חברתי. תודה לך לשופטת, אני מאוד מודה לך בשם עם ישראל, בני ישראל, העם שלי השפוי, אנחנו מודים לך, אנחנו מצדיעים לך ומאירים לך. אחים לנשק, אין לכם הרבה זמן, עוד שנייה בין לילה, אנחנו נלך לישון בלילה, אנחנו נקום לבוקר, שעם ישראל, בני ישראל ידע את כל האמת. היום הם בקולות תשמעו, מה שמחקתם את ההיסטוריה, ואתם יודעים, כל דבר שהוצאתי מהפה ב5-6 שנים האחרונות, כולל החברי כנסת, כולל השרים, כולל הפקידים, הכל קורה. בין לילה אתם תהיו עצורים. ומי שיכול לעזור לכם היחידי זה אבירם טל מארגון צדק חברתי בתשובה. אני מושיט את היד שלי אליכם לשלום. אני לא איש פוליטי, אני שונא את הפוליטיקאים, 100 וכמה חברי כנסת, אנחנו נעצור אותם. נושיב אותם בבית סוהר. ניקח להם את חוק החילוט וכל הפקידים ששיתפו אותם בפעולה. חבר'ה, לא ללחוץ על היומ"שית ולא ללחוץ, יש פה תרגיל גדול שאתם אפילו לא מבינים ולא ברורים. היומ"שית, הפצמ"רית, רונן בר ששכחתם, את הכל מנסים, הימין מנסים לבלבל אתכם, אין ימין בכלל, כל הערב רב מבלבל אתכם. אל תדאגו חבר'ה, הכל נחשף, גאולה שלמה, בורא עולם ב7/10 יתגלה לפנינו. אם לא הוא היה פה, אחים לנשק דאגו שירצחו, יאנסו, ישדדו, יבזו אותנו, עם חיל האוויר, עם הרמטכ"לים שלנו, עם ראש אמ"ן שלנו, עם ראש השב"כ שלנו וראש המוסד שלנו. חבר'ה, לא להאמין לפוליטיקאים, הם גם היו מעורבים. 250 איש במספר מרגלים במשך 1.5 שנה ובונים את התוכנית הזו, והשב"כ והמוסד והמודיעין של המשטרה לא עלתה על זה שכל השב"כים הם מלשינים. יש פה תיק מאוד מאוד גדול בתשובת צדק חברתי, בורא עולם שהוא כל העולם, ואני אבירם טל עבדכם השופר ייתן לכם הכל. רק היום הם בקולות תשמעו, מי תובע אתכם תקראו לי כל עוד אתם דיברתם בשם שלי. אני רוצה לבוא עד הגנה, רוצה להגיד לשופטת מה שיש לי להגיד לה. השופטת ב2.5 דקות תקשיב לי. יש לנו שופטים בעם ישראל, אחים לחשק, תתעוררו. כל הכסף, זהב, נדל"ן, יהלומים שלכם ושל בני בניכם והציצאים שלכם ומה שבניתם עד עכשיו, חוק החילוט חק עליכם,
על יאיר גולן ועל הצאצאים של יאיר גולן ועל כל השותפים. מי שיהיה ראשון להיות עד מדינה, אנחנו נסלח לו, כי עד מדינה סולחים לו, זה סוכן משטרתי, גם אני הייתי סוכן משטרתי, וגם היום אני סוכן של בורא עולם. אוהב אתכם. יא חתיכת הומו! יא פדופיל, ראית איך רצחו את הילדים שלנו! אתם באים לתבוע אנשים? אתם רשומים במחברות בכתבי אישום! אתה קורא לנו מפגרים? לאן אתה בורח? לאן אתה בורח? רצחתם, אנסתם, שדדתם את העם שלנו! אתה בורח, עם התיק! מה יש לך שם, סנדוויצ'ים? או זין מפלסטיק שמזיינים אותך, יא הומו? על מי אתה מגן? גם אתה? כן. תראה איך אתה נראה! אמא שלך מהניאו-נאצית מהקמפו! הולידה אותך קמפו, תראה איך אתה נראה, יא קמפו! יא פדופיל מסריח, יא הומו, יא קוקסינל! אתם האחים לנשק הייתם שבועיים לפני! אתם חסמתם את היציאות של ילדי נובה! אתם הייתם עם יאיר גולן! אתם הומואים, אתם קוקסינלים, אתם מזיינים את הילדים שלכם! אתם מזיינים את הילדים שלכם מרוב שאתם רעים! ראיתם איך אונסים את הבנות שלנו ושורפים אותם ונהנתם! צלם יא הומו! צלם שאמא שלך תראה אותך, הנאו-נאצית האס-אס שהביאה אותך לעולם! אותך ואת כל האנשים שלך, ואני אביא רעמטל! בסדר? תברר עם שיקמה מי אני! נעים מאוד. היא דווקא חברה שלי, היא לא בגדה כמוכם, יא הומו! יא קוקסינל! יא חתיכת פו עליך, יא הומו, יא קוקסינל, יא פדופיל, יא רוצח! העם שלי לא יסלח לכם לעולם! אנחנו נחדוף אתכם ואת בני ביניכם לעולם על פי החוק! יא בוגדים, יא רוצחים, יא קוקסינלים! יא ערב רב, יא ניאו-נאצי, יא קמפו! זה מה שאתה! תסתובב תהיה גבר, יא הומו! חולצה לבנה, חולצה של חרה ופיפי, יא כבש! יא בוגד! תפו עליך גם אתה, יא קוקסינל! ירון? רצחתם שוטרים שלנו, נהניתם לראות שרוצחים שוטרים! יאללה, שיהיה יום טוב.